דני אבדיה ווושינגטון וויזרדס מפסידים לפיניקס במשחק שהוא אחד לפני האחרון לקראת הטרייד דדליין ביום חמישי. במשחק הזה דני מסיים עם 6 נקודות, 5 ריבאונדים, 2 אסיסטים וחטיפה, כשהוא כמעט לא נוגע בכדור בחלק ההתקפי, כמעט ולא מעורב, למרות העובדה שהוא לקח 6 זריקות. הכדור פשוט לא נע לאורך כל המשחק, זה נראה עוד כביכול כאילו הקבוצה הזיזה את הכדור, אבל הקבוצה משחקת כדורסל נוראי, שלפחות היה כיף לראות את הקבוצה מהצד השני, כי פיניקס סאנס משחקת כדורסל פשוט תענוג לצפייה. היא בצדק הקבוצה שמובילה את ה-NBA כרגע, זה כדורסל כל כך חכם ברגע שקריס פול מנהל אותו. הם הובילו כבר 36 הפרש ברבע השלישי, והמשחק הזה איכשהו נגמר 15, כי באמת בגארבג' טיים הוויזרדס קצת צימקו את התוצאה, ופיניקס עשו איזה 6 נקודות ב-8 דקות האחרונות של המשחק, אז ככה שזה בוא נגיד קצת משקר. שבמשחק הזה אתם רואים את כל השחקנים החמישייה, דינווידי, בריאנט, קוזמה, KCP, אף אחד לא שיחק טוב, כולם היו עם מינוס מטורף שהם היו על המגרש. מונטרזארל עלה מהספסל וגם האמת לא מסר יותר מדי, ובעיקר דאג גם סטטיסטיקה שלו, כי הוא אחד השחקנים הכי מדוברים שמדובר עליהם על טרדים לאחרונה, כשכרגע נכון לרגע זה ונכון לשעה הזאת, זה יכול להשתנות כמובן כל רגע, כל דקה, סביר להניח שלא יעבירו את ביל, אלא אם כן ביל יבוא אליהם ויבקש ספציפית טרייד לקראת הדדליין. אז כרגע זה לא משהו שהוא ריאלי להעביר את ביל לקראת הדדליין על פי הדיווח האחרון, אבל כמו שאמרתי זה באמת משתנה כל שעה, ופתאום איזו הצעה בומבסטית לוויזרדס יכולה לטרוף את הקלפים, והוויזרדס גם יכולים לבוא אליו ולהגיד לו, תשמע, יש לנו הצעה טובה, אז אולי כדאי לשקול את זה לטובת שני הצדדים. מבחינת הוויזרדס שוב הם לו סגל של 13 שחקנים, ברטנס עלה לשחק, גפורד עלה לשחק למשך 7 דקות, אנטוני גיל עלה במקומו של דני בדקות האחרונות, אבל יותר מהכל אפשר לראות את החוסר כימיה, חוסר נוחות של השחקנים עם המעמד שלהם, אף אחד לא יודע מה קורה איתו, ובאמת ההבדל בצורת משחק של הסאנס לעומת הוויזרדס זה היה פשוט תאומי, אני אראה לכם את זה תכף בווידאו, בשורה התחתונה, יותר מהכל אפשר לראות שפיניקס שלטו בריבאונד, 64 ריבאונדים עם 20 ריבאונדים בהתקפה, 42 לעומת זאת של הוויזרדס, אי אפשר לנצח ככה משחק, בנס המשחק הזה נגמר רק ב-15 הפרש. קופצים לוידאו, תומאס בריאנט חוזר לחמישייה כשאירון הולידיי גם כן מחליף כאן את ברדלי ביל, ואני רוצה להזכיר לכם חברים, אתם יכולים לפרגן בלייק, להירשם לערוץ, זה עוזר לנו מאוד לגדול, להמשיך לייצר תוכן ועקביות למעקב דיה לאורך כל משחק ומשחק של דני במהלך העונה. המשחק התחיל מבחינתה של הוויזרדס יחסית מבטיח, זה היה נראה פתאום כאילו הקבוצה הקולעת באמת שומרת בהגנה, אבל השיתוף כדור של פיניקס זה באמת משהו שהוא יוצא דופן, העובדה שכל אחד משחק שם בשביל הניצחון של הקבוצה, לעומת מהלכים סוליסטים של הוויזרדס שגם אם הם מצליחים זה לא משהו שאפשר לבנות עליו לאורך זמן. לעומת זאת, המהלך של הפיק אנד רול של קריס פול אפשר לבנות עליו גם עונה שלמה, ושימו לב כאן איך אייטון מתגלגל אחרי החסימה שלו, מה שמכריח את דינווידי לבוא כאן לעזרה, ומשאיר פעם אחר פעם את השחקנים בפינה חופשיים. זה מהלכי כדורסל סופר פשוטים והגיוניים גם לנסות לנצל את המיסמאץ' ולהשיג את הזריקות הפנויות גם שהן לא נכנסות, וגם יש את המנטליות שלהם למסור את האקסטרה פס לעומת הוויזרדס שכמובן הולכים הרבה מאוד ראש בקיר. וככה מהר מאוד היתרון C של הוויזרדס שעמד על 6 נמחק, וגם כמובן לא יחזור שוב פעם במהלך המשחק. שימו לב גם במהלך הבא כמה פשוטה וחכמה הסכמה התקפית של פיניקס. קריס פול רץ כאן על חסימה כפולה ששחקן אחד בעצם נשאר בחוץ על קשת השלוש לרווח את המגרש, ואיתו מתגלגל לכיוון הסל. הוא רץ מהר לכיוון הגבוה, במקרה הזה תומאס בריאנט, בשביל להכריח אותו לשמור עליו, ומכאן הוא כבר איום לכיוון הסל. אייטון כבר יש לו נתיב פנוי לכיוון הטבעת, KCP לא יכול לבוא לעזרה כי הוא שומר על דווין בוקר בצד החזק, וכאן נכנסת לפעולה קבלת ההחלטות של קריס פול, שפשוט יודע לעשות את המהלך הנכון ולמצוא את השחקן הפנוי לזריקות באחוזים סופר גבוהים גם שהם לא נכנסות. גם כאן שימו לב למהלך היפה הזה, דווין בוקר כאן עם חסימה גבית לדיאנדרי אייטון נותן לו את החצי שנייה בשביל להגיע לכיוון הטבעת, שבינתיים אפשר לראות גם את מיקל ברידג'ס וגם את ג'יי קראודר מרווחים לכיוון הפינות ושומרים את השחקנים שלהם לקבל את ההחלטה אם לנסות לבוא לעזרה או להשאיר שחקן פנוי לשלשה בפינה. ככה או ככה זה הפסד עבור ההגנה, אבל יש סיבה למה הקבוצה הזאת מקום ראשון בליגה לעומת הוויזרדס, תראו איזה ריווח נוראי יש להם בהתקפה. בהמשך, מרוב שהוויזרדס היו בהיסטריה השאירו את קריס פול לבד לשלשה, וגם שם הוא כמובן יודע להעניש, ואז מהלך הגנתי ראשון של דני על דווין בוקר שומר עליו טוב ומונע ממנו להוציא את הזריקה, שזה ההבדל בין בוקר של התקופה עם קריס פול לבוקר שלפני, הוא לא מכריח את הזריקות האלו. כאן הוא עושה עבירה ראשונה על קריס פול ומוריד ריבאון הגנה ראשון 3 דקות לסיום הרבע, כשבינתיים הוא עדיין לא נגע בכדור בחלק ההתקפי. הנגיעה הראשונה שלו בכדור בחלק ההתקפי מגיעה ממסירה של מונטרזארל, הוא מסיים כאן לאפ יפה על ג'וול מגי אחרי חיתוך, ונראה שכמעט כל הנקודות שלו לאחרונה מגיעות בעיקר מחיתוכים ותנועות ללא כדור, אין יותר מדי ברירות בקבוצה הזאת. זו לא קבוצה שמוסרת ובטח לא קבוצה ששומרת, נותנת מבטים פנויים לקבוצות היריבות שלה ומחכה לניסים בשביל לנצח משחקים. כאן הזריקה השנייה שלו מקפיץ את ג'וול מגי אחרי שמקבל את המסירה מהרל ומחטיא את הזריקה מתחת לסל, שהתקפה לאחר מכן ראול נטו מוציא אותו ודני עם אקסטרה פס יפה לאצ'ימורה שמחטיא את השלשה. ובסיום הרבע דני ששומר על דווין בוקר מקבל כאן חסימה מג'וול מגי ואפס עזרה גם מאצ'ימורה וגם מהרל שנשארים בצבע
אבל פשוט מחכים לריבאונד, אולי יהיה להם עוד איזה נתון סטטיסטי כאן, וכמובן לא עוזרים בשום דבר, ובסיום הרבע 33-21 לזכותה של פיניקס, כבר יתרון דו ספרתי בשלב מוקדם מאוד של המשחק. בתחילת הרבע השני כבר ראינו את היתרון הזה גדל משמעותית, שקריס פול כמו אומן מנהל את המשחק בצורה יוצאת דופן, מעניש כל פעם שהוויזרדס עושים איזושהי טעות בהגנה, שבפועל הסאנס לא היו בערב תליעה גדול, אבל ניתנו מסמצ'ים, שיחקו כדורסל קבוצתי ויפה, כשהוויזרדס מצד שני שיחקו כדורסל של הוויזרדס ואף אחד לא מוסר, לא משנה כמה השחקן פנוי, כל אחד דואג נטו לעצמו. שדני חוזר למשחק 7-16 לסיום הרבע השני, ומוריד את הריבאונד הראשון שלו כבר בפוזיישן הראשון, כאן על ג'וויל מגיע ריבאונד יפה, שהתקפה לאחר מכן עד שהוא מקבל את הכדור מול ג'יילן סמית, הוא לוקח זריקה לשלוש ומחטיא אותה, כשאין יותר מדי ברירות בקבוצה הזאת, זה לא שהשחקנים האחרים משאירים לך יותר מדי ברירה, אבל תזכרו את הזריקה הזאת, כי זה מה שלדעתי גם יוריד אותו תכף לספסל, בזמן שהוויזרדס לא פגעו בשום דבר, קריס פול המשיך למצוא שחקנים פנויים, ההגנה של הוויזרדס לא ידע להגיב או איך לטפל בזה, ההפרש כבר עלה ל-25, ואז דני עם החטיפה היחידה שלו במשחק, חוטף כדור לקריס פול ולוקח את הכדור אל הצד השני, מסיים עם הדן, מוביל את הוויזרדס לריצת 2-0 אימתנית שגרמה לפיניקס לקחת טיימאוט וגרמה לווס אנסל לספסל אותו אחרי הדבר הזה, אחרי דקה וחצי שהוא על המגרש. מכאן פיניקס המשיכו בשלהם עם 0 הגנה של הוויזרדס, וגם שהייתה הגנה, יש לפיניקס שחקנים כל כך טובים כמו דייוויד בוקר וקריס פול שידעו לבצע את הזריקות הקשות, והם יורדים ביתרון 27 למחצית 59-32. מחצית השנייה לא הרבה השתנה וההפרש המשיך לתפוח עד ל-30 פלוס, שהוויזרדס פשוט לא יכולים כמעט לקלוע סלים, כי ההתקפה שלהם פשוט הייתה כל כך שבלונית וצפויה שזה היה כואב לצפות בזה. ברטנס וגפורד מקבלים פה 7 דקות עד לסיום הרבע, שדני חוזר גם כן 5 דקות לסיום הרבע השלישי, הנגיעה הראשונה שלו כאן הוא מוביל מעבר שבסופו של דבר נגמר בשלשה של KCP מהפינה, כאן קונטסט על קריס פול, הכדור הזה יוצא החוצה, כשלאחר מכן הוא מוריד את הריבאונד השלישי שלו במשחק, שאף אחד בקבוצה הזאת למעט דני וגפורד לא מנסים לשמור בכלל, שהסאנס משיגים פעם אחר פעם הבתים טובים, הבתים פנויים, כדורסל פשוט, ובחלק ההתקפי שוב ראינו הרבה ראול נטו כאלה, שחקן אחד נוגע בכדור ואף אחד לא משותף, עד שדני כאן כן קיבל את ההזדמנות להוביל את הכדור, הייתה כאן עבירה על גפורד מתחת לסל שעצרה את המהלך, ואז התקפה לאחר מכן הוא מקבל כדור ומנסה ללכת לכיוון הדנק ונחסם שם על ידי ג'יילן סמית, שמצד אחד אני אוהב את האגרסיבי, מצד שני תראו כמה שחקנים פנויים יש בחוץ, ודני בקבוצה בריאה היה מוסר את האקסטרה פס הזה ונותן שלשה פנויה לשחקן פנוי, אבל הוויזרדס היא קבוצת השלשות הכי גרועה בליגה, ולא סתם אף אחד שם לא משתף את הכדור, ולא סתם קבוצות גם מצופפות נגדת הצבע. כאן מהלך יפה של דני ששם זריקה מחצי מרחק, זה גם לדעתי מסוג הזריקות שעל פי הנחיה של המאמן הוא לא אמור לקחת, אבל בואו לוקח את זה ושם את זה, לדעתי זריקה שלישית שלו סך הכל העונה מחצי מרחק, מגיע ל-6 נקודות, ובסיום הרבע 85-51, איזה הפרש, 34 נקודות. תחילת הרבע הרביעי ראול נטו חוטף כדור, נותן את המסירה לדני שמקפיץ את זה להרל ומסיים עם האסיסט הראשון שלו במשחק, ולאחר מכן מוריד את הריבאונד הרביעי שלו, התקפה לאחר מכן, משחק את הפיק אנד רול בצד השני של המגרש עם הרל, מוצא אותו מתגלגל לכיוון הטבעת, והרל סוחט העבירה, אבל לא מקבל כאן זריקות עונשין. שימו לב להתקפה ששוב מסמלת מאוד את הוושינגטון וויזרדס, ראול נטו מקבל את הכדור, חודר לכיוון הצבע, נתקע בצבע, ושימו לב לשעון, כמה זמן הוא נמצא שם, עושה שם 5 שניות, ובסוף לוקח את הזריקה הזאת, פשוט סבל צרוף לצפות בדבר הזה, ואני בטוח שיותר סבל צרוף לשחק בקבוצה הזאת. כאן דני בפיק אנד רול עם הרל, ששוב לא חוסם, אמרתי לכם את זה כבר מספר פעמים, הרל לא חוסם כי הוא מתגלגל פנימה, והוא לא באמת רוצה לייצר הפרדה לשחקן שמוביל את הכדור, אלא הוא רוצה לקבל את הכדור בפנים, בעקבות זה דני באמת לא מצליח לייצר את ההפרדה מהחסימה, הוא מוריד את הכדור להרל ששם שם סל ונותן לדני את האסיסט השני שלו. כאן העבירה השלישית של דני במשחק, ולאחר מכן קטע גדול עם רואה צ'ימורה שמוכיח שהוא גם נינג'ה במקצועו בזמנו הפרטי, עם בעיטה לתוך הפרצוף של קורי קיספרט, לא נעים אמנם, אבל הפתיע אותי הגמישות של הצ'ימורה במקרה הזה, לא חשבתי שהוא כזה גמיש, קיספרט פתח את האף, אבל היה נראה די מבסוט האמת מהסיפור. ממשיכים קדימה, הרל מוריד ריבאונד שמשום הנרשם על שמו של דני בתור ריבאונד חמישי, שלקח בפועל 4 ריבאונדים במשחק הזה, שיפרו אותו בחינם, שהתקפה לאחר מכן הוא עושה עבירה על ביומבו ששלח אותו לשתי זריקות עונשין כאן בחסימה, שבחלק ההתקפי הוא מקבל הזדמנות להוביל כדור, נותן את זה להרל ובא אליו בשביל לקבל את הכדור חזרה, אבל שוב, בהמשך למה שאמרתי על הנאיביות של דני, פה נגמרה ההתקפה מבחינתו, לך לפינה ותצפה מהצד. חצי דקה עוברת ודני עם הגנה על פייטון שעושה כאן צעדים במקרה הזה, ולאחר מכן ביומבו לוקח עליו זריקה שיוצאת החוצה אחרי שהוא לא מצליח לדחוף אותו לכיוון הסל, דני בחור חזק ומצליח להתמודד עם שחקנים בגודל הזה, שזה יפה לראות, אבל ההתקפות של הוויזרדס המשיכו להיראות ככה, ודני לא נגע בכדור שוב בחלק ההתקפי, ויצא 4-0-9 לסיום המשחק, ירד הספסל. בסיום הוויזרדס עוד המשיכו קצת לקזז את התוצאה, 95-80, ובינתיים כולנו, כולל השחקנים, מחכים וכוססים ציפורניים בשביל לראות מה יקרה בדדליין השבוע, אז אל תשכחו לפרגן בלייק, להירשם לערוץ, לפתוח את הפעמון, כי אנחנו עוקבים כאן אחרי כל דבר שקורה ומעדכנים, אחרי כל שמועה או העברה, ואחרי כל בעיטה של הצ'ימורה לתוך פנים של שחקן. תודה רבה שצפיתם, ויאללה ביי.